ישראל. תתביישי לך, הם נלחמו על המדינה. הם עלו בחינוך. כן, בחינוך. הילדים שלי יודעים טוב מאוד. כן. מי גרם לכל זה? בגלל זה אני בגולני, איבדתי את כל החברים שלי, אה? רוצה לבוא לראות? כמה הרגתם גם חפים מפשע ולא מעורבים? כמה? השם ישמור, אין לך בושה. קסטלמן, 3 החטופים. בוא נהרוג. באנו לפה, הקמנו את המדינה כדי להרוג, נכון? יואו, גברת, זה... המדינה צריכה להרוג. זה מה שאתם רוצים לעשות? גברת, תהרגו. גולני הרסו את המדינה? גולני הרסו את המדינה, אין לך בושה? אם לא גולני אין לך מדינה! תתביישי לך! מאשימה את חיילי גולני, היא מאשימה את חיילי גולני בזה שאנחנו הקרבנו את החיים שלנו למען החטופים. אנחנו רצחנו את החטופים, אנחנו הרגנו את החטופים, כן?